כאן, אהלן. שלום, שלום. לשעבר מנכ"ל משרד האוצר. אני, לא יודע, מכיר אותך לא מעט שנים, לא רוצה לנקוב במספר, כי אני לא זוכר עד הסוף. אתה תמיד התבטאויות מאוד מדודות, שקולות. אתמול היה כנס בוגרי משרד האוצר, לא שמעתי אותך ככה. כי זה לא הזמן להתבטאויות מדודות. פשוט התפקוד של המערכת הכלכלית, זה ממש סיפור מזעזע, זה חידלון מוחלט. ואנחנו במצב, קודם כל, של השמדת ערך מטורפת של מדינת ישראל. אנו עדים להרס של המפעל הציוני, בעתיד ישאלו אותנו, איפה הייתם בזמן החורבן? זה ממש ככה, תראה. תסתכל מה שקורה על השמדת הערך שנעשתה פה במשך שנה וחצי. אפשר פה בפרפרזה על מה שצ'רצ'יל אמר על הטייסים בקרב על בריטניה, שמעולם לא הושמד ערך כל כך גדול, במשך זמן כל כך קצר, על ידי בן אדם אחד. עכשיו, המערכת פה באמת חלולה, לא מתפקדת, לא ברור שהגירעון שהציגו אותו הוא גירעון לא ריאלי, והוא יגדל בהרבה. לא אומרים לציבור איך הולכים להתמודד עם הגירעון הזה. הכספים הקואליציוניים נשארו, המשרדים המיותרים נשארו. מה אתה רואה? אתה רואה קטסטרופה כלכלית? יש פה לקחת את הכסף מהבנק ולברוח? יש פה מהר מאוד אפשר להיתקע למצב, בלי להלך אימים יותר מדי, של משבר פיננסי, לא רק ריאלי, פיננסי. אז אני חושב שזה... נשמע מפחיד, ירון. מה, כמו שהיה ביוון? תן לנו, תדגים לנו, מה... בארצות הברית אין. זה דברים, המערכת כרגע, כל המדינה הולכת לכיוון של, פשוט לכיוון של תהום, בלי איזשהו נהג אחרי שישב על ההגה. שר האוצר זחוח, ראש הממשלה לא באירוע הכלכלי. שיקולים כלכליים בכלל לא נכנסים למערכת השיקולים ולמערכת ההחלטות. ראש הממשלה ניסה להיפגש עם שר האוצר, הוא סירב להיפגש איתו. אני לא יודע, אני חושב שלא מבינים פה את עומק הבעיה שיש לנו. אמר אתמול בכנס רמי בלינקוב, גם מנכ"ל האוצר, ראש אגף תקציבים, לפני הטענות קשות כלפי אנשי אגף תקציבים הנוכחיים. נכון, הוא אמר את זה פה. שהם מתקרנפים. אמר את זה פה וגם שר האוצר לשעבר, ליברמן. מה אתה חושב? יוגב גורדוס, ראש אגף תקציבים, היה צריך להתפטר? תראה, אני חושב שיוגב צריך להסתכל על עצמו בראי בבוקר ולשאול את עצמו עד מתי הוא שם. צריך לזכור שהתפטרות זה פחות או יותר כדור אחרון בקנה. זה הנשק האולטימטיבי, ותמיד יש שאלה מי יבוא ואת מי ישימו אחר כך. זו השאלה. אז סיפור לא פשוט. הדרג המקצועי הוא דרג מקצועי מצוין באוצר. זה לא מה שאמר פה בלינקוב, אז כזה, יש לכם כנראה, בעניין הזה אתם לא רואים עין בעין. אתה חושב שהם מתקרנפים? כן. שהם מסכימים לתקציב מדינה כזה להגיש אותו? אני חושב שהם אומרים את דעתם, הם מבינים את חומרת העניין. רק שהם מסרסים אותם, כמו שאת כל הדרג הפקידותי ואת כל הסקטור הציבורי. עוד דבר מעניין שאמרת, צריך לעצור את היצף התקציבים לצבא. תקציב הביטחון, ברגע שאתה לא יוצר איזושהי מגבלה על תקציב הביטחון, אז יש נטייה, כמו שבחקלאות זה השקעה בהיצף. זאת אומרת, לא ממש עושים אופטימיזציה לגבי לאן הולך הכסף. צריך לזכור שהיה לנו עשור אבוד אחרי מלחמת יום כיפור. למי ששכח, זה אומר על עלייה בהוצאות הביטחון של 30% מהתוצר, שנגמר בצמיחה מינימלית ואינפלציה של מאות אחוזים. אנחנו לא רוצים לחזור ולהגיע לשם. אני חושב שתקציב הביטחון, אין ספק שהאירוע שהיה לנו ב7 לאוקטובר הוא לא היה אירוע תקציבי. פשוט הצבא פשוט לא היה שם. אני חושב שעל זה אין ויכוח. תגיד, אבל כשאתה אומר, אנחנו כולנו נצטרך להגיד מה עשינו כדי למנוע את החורבן. מה אנחנו צריכים לעשות? כל אחד בתחומו צריך או לצאת לרחוב, או לשכנע אנשים, או להזיז פה את המערכת, בשביל להבין את חומרת העניין ולשנות כיוון. אתה מדבר עם אנשי משרד האוצר? חשב כללי, ראש אגף תקציבי? אני מדבר איתם. היה לנו גם ניסיון, מיד אחרי שהמלחמה פרצה, ניסיון של קבוצה של לשעברים לבוא ולנסות לעזור. לא בדיוק שמעו אותנו. אז אני חושב, אבל המצב הוא מאוד חמור. לא, השאלה היא אם הם משתפים, אם אפשר, השאלה היא אם הם משתפים פעולה עם מי שמכונה שר האוצר, אבל הוא לא באמת מתפקד כשר האוצר, סמוטריץ',
או שהם באמת מנסים לבלום, הם מנסים לעצור, הם מנסים, למשל, החשב הכללי באוצר. אני יכול רק להשלים את לימור. למשל, אני לוקח את זה מעולם הכיסוי שלי משרד המשפטים. אז כשהייתה הקטסטרופה של המהפכה המשטרית, יצאו נשיאת בית המשפט העליון, יצאה היועצת המשפטית לממשלה, בנאומים לציבור, אנחנו לקראת משבר חוקתי עצום, הדמוקרטיה הולכת מתפוררת, אם אנחנו לקראת משבר קטסטרופה כלכלית, המקום של שומרי הסף, של האנשים האלה, לצאת ולדבר. אז קודם כל, חלק מהדברים נאמרו. לא. בניירות. לא, גם בניירות. בניירות, לגבי הנושא של הגיוס. אמרו אמירות ברורות, אבל בסופו של דבר זה לא אותה מערכת יחסים כמו העצמאות של היועץ המשפטי לממשלה. יש פה ירום, זה עצמאות שהם בוחרים. תראה, לפני 8 חודשים מנכ"ל משרד החינוך התפטר אחרי 0.5 שנה בלבד בתפקיד, כשהוא אמר לעצמו, אני מניח... איש חיל האוויר, אסף צלל. איש ראוי ביותר, באמת, אסף צלל. ואמר, אחרי 0.5 שנה בלבד בתפקיד, והוציאו אותו משירות לתפקיד הזה, אמר כנראה... אני לא יכול לעמוד מאחורי זה. יש איזה מקום שבו בן אדם אומר, אוקיי, מי יחליף אותי יהיה יותר גרוע, אבל כל עוד הוא שם זאת אחריותו. זה לא אותו דבר. אני לא יודע מה אותו דבר, מה לא אותו דבר, אבל זאת מערכת מקצועית של חינוך, זאת מערכת מקצועית של אוצר, בראייתי, ואני לא ממליץ להם לעזוב או לא, כי אני כמובן לא יודע, רק אני אומר, יש איזה מקום שבו בן אדם, מעבר לאמירה, אני לא יודע מי יחליף אותי יהיה יותר גרוע, אומר, אוקיי, אם אני פה זאת אחריותי, האם אני עומד מאחורי הדבר הזה? אני לגמרי מסכים איתך. אוקיי. אני רק אומר, אני לא יודע, אני לא יכול לשים את עצמי במקומם. הם במערכת בלתי אפשרית. נכון. כאשר באמת... אתה דווקא יכול, אתה היית שם. הייתי, אבל תראה, אני הייתי שם בתקופת המשבר של 2008, שהיה משבר אדיר. אבל היה אז שר אוצר במשרה מלאה. לא היה משבר חיצוני, היום הוא משבר שנולד מבפנים. זה הרבה יותר קשה להם, אני בטוח. אין ספק, אבל... ירום, המון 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 תודה. כן, רצית להגיד עוד משהו? לא, אני אומר, רק לסכם את הנקודה הזאת. בסופו של דבר, אני מצפה מהדרג המקצועי להגיד את דעתו בלי מורא או בלי משוא פנים. צודק. ואם בסופו של דבר מגיעים לנקודה שצריך להתפטר, אז מתפטרים. ירום אריאב, תודה רבה.